Messi. Oh, brilliant skill from Lionel Messi. Surging forward with real menace here. Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is! Hit the jackpot. Gomez. Jordi Alba. Lionel Messi! Oh, my goodness! Lionel Messi does it again! He's superhuman! Messi, give it to him and pray. Oh, and he's done it! It had to be Messi! Period. Messi. Oh my goodness. Oh my goodness. Just when you think. Who is the best player in the world? ללאו מסי, השחקן שאני הכי אוהב בעולם, סוף סוף הגיע הזמן המיוחד הזה של הטוטי ויצא הקלף שלו, ובסרטון של היום אנחנו הולכים לבנות למסי קבוצה חדשה לגמרי ומקורית ביחד עם הגלגל שלנו. בואו נגיע בסרטון הזה ל-3,000 לייקים כדי שמחר יהיה סרטון מיוחד גם על אמבפה, משהו מיוחד ומקורי. יאללה, בוא נתחיל. ושנייה לפני שמתחיל הסרטון, אם אתם רוצים לקנות קוינס במקום הכי טוב ואמין בארץ, פוטגוד, זה המקום, תשתמשו בקוד שלי, קוד הנחת אמיר, ל-5% הנחה כדי לקנות אפילו ביותר זול. טוב, אז הנה האיש שלנו, לאו מסי הגדול, באמת פרש! אף אחד לא שיחק איתו, מישהו הוציא אותו בחבילה וישר קניתי אותו, זה היה לי הכי חשוב. מסי, סטטים מטורפים, 99 כמעט בהכל, ממש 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 מחכה לשחק איתו, ויאללה, בוא נלך לגלגל. טוב, אז הגלגל של הפעם שונה מהגלגל הקודם שעשיתי אצל איקרדי. אייקון, אמבפה אדום, הירו, הדליינר, רול ברייקר הפעם, פוטם, קלף אלופות, שחקן ישראלי, שחקן מחביליה, שחקן מארגנטינה, או הגרוע מהכל, אין סרטון. אם זה יוצא לי באמצע הסרטון, אז אני עוצר את הסרטון, מקווה מאוד שזה לא יצא לי, או שזה יצא לי רק בסוף, ויהיה מגניב, ויאללה, בוא נראה מה יוצא. ניסיון ראשון, קדימה. בוא נראה מי השחקן הראשון שלנו, מי אני רוצה להוסיף לפה. קלף הראשון שלנו זה הדליינר, אוקיי, אוקיי, אוקיי. בוא נראה מי אני מוסיף למסי, הדליינר. טוב, אז הדליינר, אוקיי. בוא נראה מי יהיה מעניין, מי הייתם רוצים לראות ביחד בסרטון הזה. אני חושב שאני אלך על דיאז, אתם יודעים? חושב שאני אלך על דיאז, הוא נראה קלף מעניין. טוב, אז דיאז. בוא נראה כמה אתה עולה בערך. אני מאמין משהו כמו 50,000, אולי טיפה פחות. 70,000, אוקיי. אז דיאז קנינו ב-73, והוא נכנס ישר לקבוצה שלנו, מצוין. בוא נעבור לשחקן הבא בגלגל. טוב, יש לנו את דיאז בצד שמאל, יש לנו את מסי בצד ימין. קיצונים שלנו כבר יש לנו. בוא נראה מי השחקן הבא. אייקון! או-אה! אייקון! מרגיש לי שהאייקון צריך להיות מישהו שקשור אליו. בוא נראה כמה עולה רונלדיניו. אני אביא את הבייבי, אני חושב, אתם יודעים? כן, אני אביא את רונלדיניו בייבי. אני מרגיש שזה חייב להיות רונלדיניו, זה גם בתקופה יפה שלו. אני אביא את רונלדיניו. 973, רונלדיניו, ברוך הבא לקלאב, למועדון. בוא נראה רגע איך הקבוצה נראית, רק לשנייה, כי קניתי שתי שחקנים הפעם ולא הראיתי. וואלה, הפעם זה נראה ככה, נראה ממש ממש טוב. יאללה, בוא נמשיך עם הגלגל ונראה בסוף איזה קבוצה תצא לנו. וואלה, מגניב, באמת זה נראה מגניב. יאללה, יש לנו קשר אמצע, יש לנו שתי קיצוניים. בוא נראה מה הבא בתור. תן לי אמבפה אדום, עצור, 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 יואו, קלף הירו, קלף הירו שלא השתמשתי בו, זה לא יהיה ג'ינולה וזה לא יהיה קורדובה, קלף הירו שלא השתמשנו בו. וואלה, אולי היה לו את דייגו מיליטו, היה לוקח משהו. זה נראה לי סגירת מעגל, תראו עם התמונה של הצ'מפיונס, אולי היה לוקח איתו משהו. אני אביא דייגו מיליטו. תארו לכם עם דייגו מיליטו, השחקן הזה שאתם רואים פה בתמונה הזאת, מי שזוכר, זו תמונה מ-2010. תארו לכם אם הוא היה זה שהיה איתו ב-2014 בשער הקופה אמריקה ולא שער השחקנים. אני בטוח שהוא היה זוכר במשהו, אני בטוח. בוא ניקח את זה עם האנטר. דייגו מיליטו, ברוך הבא לקבוצה. גם חלוץ יש לנו כבר. יאללה, בוא נמשיך לגלגל. אז חזרנו לגלגל, והיום אני באמת לא רוצה לעשות הרבה חניקות, כי אני רוצה לשחק הרבה עם מסי. בוא נראה מה יהיה לנו פה. חלוץ גם יש לנו, יש לנו קיצוניים, יש לנו רונלדיניו אחד. ובוא נראה מי הבא בתור. הבא בתור זה שחקן מחבילה, זאת אומרת שאני פותח פשוט חבילה אחת, והשחקן שיוצא ממנה הכי טוב, זה השחקן שיהיה בקבוצה שלנו. וואלה, יש חבילה של 100,000. לא, אני רוצה את זה 85, בגלל שיש פה 85 פלוס, אז כנראה יכול לצאת פה שחקן טוב. אז בוא נראה מי בא מפה. אוקיי, ווקאוט, ווקאוט זה טוב. מי מצטרף אלינו לקבוצה? בלם. קיאליני. וואלה, קיאליני יהיה השחקן שלנו, יפה מאוד, אחלה קיאליני. הוא יהיה השחקן בקבוצה שלנו, סאביץ', לא פחות. טוב, יש לנו בלם ויש לנו את שאר העמדות, באמת, בוא נמשיך פשוט ונקווה לטוב. יאללה. שחקן הבא שלנו זה שחקן ישראלי. שחקן ישראלי.
מי הייתי רוצה שמסי הכי ישחק איתו שחקן ישראלי? דור רפאלו בו דסה, אני אעשה נראה לי גם ביניהם גלגל ונראה מי אני אבחר. אני באמת מתלבט כי דסה יעזור לי יותר לקבוצה ואני יודע שהוא אוהב את מסי יותר. רפאלו וזה גם שחקן שבוודאות אוהב את מסי יותר, אז בוא נעשה גם ביניהם גלגל. בוא נעשה ביניהם גלגל, רפאלו בו דסה, אני דווקא לא אלך על הצפויים. ומי שישחק איתנו זה דסה, כן, היה לי הרגשה שזה יצא דסה, אז אלי דסה יהיה זה שישחק איתנו בקבוצה. יאללה, תן לי פה איזה שחקן שלא היה לי אף פעם באתגרים הקודמים. היידה, פוטם! פוטם זה אומר ויניסיוס. יאללה, בוא נשתמש בויניסיוס. גם ויניסיוס חלק מהקבוצה הזאת, יאללה, נו, קטלני. אז גם דיאז, גם ויניסיוס, כל הצד ההתקפי שלנו סגרנו. מגניב, בוא נראה איך זה נראה. כרגע זה נראה טוב, באמת קבוצה מגניבה לגמרי. חסר לי קשר אחד באמצע, חסר לי בלם, מגן שמאלי ושוער, וסיימנו הכל. איך בא לי שיצא לי ארגנטינה כדי לבחור את השוער שלקח לי מסי את הקופה אמריקה. יאללה, לגלגל. קדימה, שלוף לי שחקן מארגנטינה, שלוף לי שחקן מארגנטינה, שנבחר כבר את השוער. איך בא לי לבחור אותו, קדימה. קלף אלופות, קלף אלופות באמצע. נראה לי שאני אלך לכיוון האמצע, נסתכל רגע על איזה שחקנים יש. יאללה. טוב, אז הגענו פה לליגת האלופות, לקלפים האלה. יש כל מיני קלפים של ליגת האלופות, אבל אני צריך קשר אמצע. ואני אלך, אני חושב, אני אלך על וידל. אני אלך על וידל, הוא נראה לי מתאים למה שאני רוצה לעשות בסרטון היום. גם אני צריך אחד גרזן כזה ליד רונלדיניו. אז ניקח את וידל. ארטוריטו! גם מצטרף לקבוצה, קשר אמצע, גרזן, בטון. נכנס בדיוק. יאללה. בואו לגלגל בחזרה. שכחתי שהוא גם לינק למיליטו, תראו איזה יפה הוא נכנס פה. וואלה, אחלה בחירה עשיתי פה. יאללה. לא תשלוף לי משהו שאני רוצה? מה כבר ביקשתי? אוי ואבוי, איפה הוא נכנס? וואלה, נראה לי נשחק עם דיאז מגן שמאלי. יאללה, נשאר לי בלם ושוער. תן לי רול ברייקר, תן לי רול ברייקר, מה ביקשנו? עוד שחקן מארגנטינה גם טוב. יש! ומוס! ומוס! שחקן מארגנטינה זה טוב לנו. בוא נראה מי אני בוחר. זה פשוט חייב להיות הוא. אני אגיד לכם את האמת, זה פשוט חייב להיות הוא. בגלל כל הסיפור שהוא היה איתו בקופה אמריקה, והפנדלים שם, זה חייב להיות הוא. יאללה, בוא נבחר. אז הקבוצה נראית ככה, סידרתי אותה קצת, עוד מעט נסדר את העמדות. חסר לי עמדה אחת אחרונה. יאללה, גלגל. תן לי רול ברייקר. יאללה, תן לי באחרון כבר רול ברייקר להשלים את הקבוצה היפה הזאת שהיא מסודרת בכל הצבעים. מה ביקשתי? טוב, אז הגענו לרול ברייקר ואני צריך בעצם בלם. אף אחד פה באמת לא קשור לשום דבר שקשור לכלום, אז אני אביא פשוט את קלוסטרמן. זה מה שאני אביא, כל השאר אפילו לא מביאים לי איזה לינק כלשהו. טוב, אז הקבוצה נראית ככה. אין לי מושג מה אני יכול לעשות איתה, אבל יהיה כיף, יהיה כיף. יאללה, בוא נתחיל לשחק. Ladies and gentlemen, it's match day. Ladies and gentlemen, it's match day. יאללה, משחק ראשון, מסי אוהב לשחק נגד המדים של ריאל, בוא נראה מי יש לו. אוקיי, קבוצה איטלקית ונוחה, בוא ניתן לו בראש. מיליטו עם גול ראשון! הוא רוצה? מסי! לאו! לאו! איזה גול! לך! בימין! סי! לך אמבפה! איזה גול! איזה גול! רונלדיניו גם בימים הגדולים, איזה גול! גול טוב. פשוט וטוב, גול טוב. What a save! ג'ו! What a save! No. Eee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 
וחצי. אל תאמרו נגדו, אל תאמרו נגד הבחור. וואט? יש! יש! היי, ראיתי את זה נכנס, ראיתי את זה נכנס. איזה גול! איזה קיק-אוף! איזה קיק-אוף! איזה משחק! עם מלא בין הרגליים, יש! אמבפה!
וזה נגמר! זה נגמר! זה נגמר! היה משחק מצוין! זה נגמר! בוא נעשה עוד אחד אחרון! כנס, קנטה! כנס, קריסטיאנו! רונלדו! מסי אפשר נגד רונלדו. למה הריבאונד? כל החיים הריבאונד המסריח הזה. Xavi més cap a la dreta per a Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi. Go, go, שלי, אין בעיה. נראה לך מה זה, אתה חוגג נגד הגאון. תמשיך לחגוג מול הגאון, תמשיך, תמשיך לחגוג מול הגאון. יופי, אחי. בטח, בימין, ביי ביי אח שלי, ביי ביי. ביי ביי, גאון, אתה לאו. מצי.